אל תראה את החיים בצורה נקודתית. אוי ואבוי לאדם שרואה את החיים בצורה נקודתית. החיים שלו מרים, החיים שלו קשים, החיים שלו הם רבע דברים, החיים שלו הם לא מערכת שלמה של דבר בנוי ודבר מובן, הם לא משהו מסודר, הם לא משהו שאפשר להסתכל על זה בצורה נכונה. מה הבעיה של אדם שהוא קשה לו להחליט החלטה? משום שהוא לא יודע באמת את התמונה. אמרנו בליל שביעי של פסח, בן אדם ששואל אותך שאלה, בן אדם שאתה שואל אותו שאלה והוא אומר לך אני אחשוב, מה פירוש אני אחשוב? זה תשובה לא נכונה, מה זה אני אחשוב? שאלת אותי שאלה, אם אני יודע תשובה אני אענה לך מהר. אם אני צריך לבנות תשובה חדשה, אז אני צריך לבנות תשובה חדשה, אז זה משהו חדש. אם זה להתחיל לחפש בכל הכוחים בראש, בפנים, בתת הכרה, לחפש איזה תשובה או לאלתר איזה תשובה, זה משהו אחר. מה זה אני אחשוב? או שיש לך תשובה, או שאתה מחפש תשובה, או שאתה רוצה לבנות תשובה חדשה, לחפש במוח בפנים, אם יש לך משהו שמור באיזה מחסן, זה בעיה גדולה, תמצא או לא תמצא או לא יודע מה יקרה שמה. אז העניין תחשוב זה רגע, אני צריך ליצור משהו חדש, אני צריך לפתוח ספר, אני צריך לידע את עצמי עוד, ללמוד עוד. לחשוב זה הפירוש, להגיד את האמת, אני לא יודע, אני צריך לבנות משהו חדש, לענות לך. רבי עקיבא אומר, אם אתה לא מסתכל על החיים בצורה נכונה, על הטוב, על הרע, על הבינוני, על הקשה, על הפחות קשה, על הטוב, אתה צריך לראות את החיים בצורה רחבה, בצורה גדולה ביותר. רבי עקיבא זה היה הקו של רבי עקיבא בחיים, מסתכל על הכל בצורה רחבה ביותר.